אנחנו שומעים עליהן בחדשות כשיש קטטה במועדון או כשיש שריפה באזור בתי הזיקוק. מדי פעם גם פוגשים אנשים שגדלו בהם ויש להם אסתמה. הדבר היחיד שאנחנו יודעים עליהן הוא שהן נמצאות איפשהו ליד חיפה. חברים וחברות, ברוכים הבאים לקריות. אנחנו הולכים להפתיע בבתיהם את האנשים ברי המזל שזכו לגור בפרברים של חיפה ולעשות להם קצת כיף. למה לקרוא למקום קריית חיים שחיים זה דבר שאין פה? אה, לא יודע, אתה צריך לדעת. תעזבי אותך מהשטויות, בחייך, נו. תגיד, זה נכון שאנשים מפה נוסעים לפוקושימה לנשום אוויר טוב? אנשים מפה לא אוהבים שבלבלים להם את המוח. שלום. הספינג' מוכן? בלעת. את יודעת מה חוקי המשחק? את צריכה להביא מוצרים של כיף מאמבטיה תוך דקה. על כל מוצר שאת מביאה, את מקבלת עוד מוצר. בינתיים אני שואל אותם שאלות. כמה מוצרים של כיף לדעתך הוא יביא? 4, 5, 6, 3. קודם כל, באיזה שמפו שולי משתמשת? כן, סגול. נכון. מאיפה אני יודע? נכון. איזה צבע הסבון בכיור? סגול. נשים יודעות, שואל את הגבר, הוא לא יודע שיש כיור. מה כיף בקריות? הקריון. יש גם נדנדה. נדנדה, או, זה באמת אטרקציה. על שם מי קרויה קריית ביאליק? אני נחש, אני מקווה שזה לא טעות. נחמן ביאליק? יפה מאוד, תשובה נכונה. ניחוש יפה מאוד. איך הגעת לזה? כן, בסדר. תשמעינו אצל אשכנזים קודם, לא קיבלנו כלום. שולחן ריק, חננו למים, אמרו, יש בחוץ באר, לא נתנו כלום. הנה המתנה. מויגל! מויגל! מוי ספינג'.